אורן, תגידי מה, את נדפקת? בגלל האפס הזה את תדפקי לעצמך את הקריירה, אני לא מבין אותך. אתה רוצה לדבר על אפסים, דודי? אה? דווקא, הכל טוב? זה בגללך, בגלל הצעת חוק המסריחה שלך. דווקא, תן לי שנייה, דודי. בטוח. אל תדאג. מה נהיה לזה? נהיה גנגסטר. תגידי, מה? נהיית לי שולה זקן? תני לבן זונה הזה שיספוק את הטעות של עצמו. לא טעות שלו. לא יודע שתגן אליו, מה ציפיתי? הוא לא רוצה את רוצי בכלל. אני לחצתי עליו. היה לי דיל איתה. בטח, אם מי אין לך דיל? תכננתי שתעביר לי תיק החקירה של אופק. Come calling, lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone.